שלום צופים יקרים, אנחנו נמצאים כשלושה שבועות אחרי השריפה הגדולה שקילתה אלפי דונמים בערי ירושלים, סוף קיץ תשפ"א, ואנחנו יורדים עכשיו מתחת לבית החולים איתנים ומתחת להר טייסים אל אחד המעיינות היפים בערי ירושלים. אין טייסים, הצטרפו אליי צופים יקרים. אז זהו בית החולים איתנים, האש הגיע ממש ממש עד למבנה בית החולים, מתקן הצבאי הסמוך לבית החולים. לפני השריפה אי אפשר היה ללכת לפה, היה פה חורש טבעי של עצי כתליו, עצי אלה, עצי חרובים. זהו, עכשיו אפשר להלך פה די בקלות. אנחנו אפילו לא יודעים איפה השביל המסומן. אנחנו מחפשים את השביל הירידה אל המעיין. קשה מאוד למצוא את השביל. כן, הכל, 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 הכל שרוף מסביב. ואנחנו נרד עכשיו. נרד עכשיו, שלא בשביל, בזהירות. עצוב, עצוב לראות את הכל שרוף. כל שחור משחור. טוב, שוב השביל ברח לנו. אנחנו מחפשים את המבנה של המעיין. שריט של קיר של טרסה. אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים קרוב מאוד למעיין. קשה מאוד ללכת על האפר, גם מאוד מאוד מחליק. זה מעניין שאחרי שריפות אפשר לגלות גם כל מיני דברים שהיו מוסתרים על ידי העצים. אז הנה, בין הענפים החרוכים אנחנו יכולים להבחין כבר באבני המבנה. בריכת האיגום של המעיין, אנחנו נמצאים בסוף הקיץ, ממש ערב ראש השנה, הבריכה מלאה במים. בואו ניגש אל נקודת הנביאה שנמצאת פה בתוך המערה, נזהר מהכיסוסית הקוצנית. אז הנה, זה מערת הנביאה, למרות שאנחנו נמצאים בסוף, ממש סוף הקיץ, יש לנו פה זרימה קטנה. ניכנס לתוך הנערה, קצת חשוכה. חושך מוחלט, אבל אם תוכלו לשמוע את קול הנביאה. זהו מעיין, שכבה, אופייני להרי ירושלים. ובערבית המעיין הזה היה נקרא אין אל ג'וז,
על שם העץ גוז המלך, שמשום מה נעלם לנו פה. אבל בוא נרד אל שרידי החווה, שנמצאת ממש מתחת לבריכת האיגום. אולי זהו עץ האגוז, לא בטוח שנשרף, קשה להבחין. עץ אלון כנראה. שימו לב להזערה, עכשיו זה כל כך מובן, הבערת אש, מדורה ומנגל אסורה. כל כך מובן. השריפה הגיעה ממש ממש עד למעיין. יש פה עץ שבחלקו שרוף. המדרגות האלו מובילות אל שרידי חווה של איזה שייח בדואי, אני מתאר לעצמי, שהתגורר פה לפני מאות שנים. את עצי הפרי שיש פה השקו עם מי המעיין. יש פה עצי לימונים, עצי שקד. זהו עץ של שזיף, אנחנו יודעים שיש פה לימונים, אנחנו נחפש אותם כבר. את עץ הלימון, שריד לאותה חווה חקלאית שהייתה פה. הנה אפילו יש פה לימון ש... כן, שרד את השריפה.